אודי התנדב, למרות שהוא לא היה צריך להתנדב, להוביל קבוצה של 80 חיילים, להעביר אותם את ריחן. בשיירה הייתה תקופה מאוד קשה שם, כל יום שני וחמישי היה פיגועים. בדיוק כשהם הגיעו למעבר, אז הותקפו מכל הצדדים. אודי היה בראש השיירה, הוא החליט להגן על החיילים שלו, לדאוג שכל אחד מהם התחפר ונמצא במקום מוגן. תוך כדי זה ההפגזה הוא נפל. אחרי שכל ההפגזה הפסיקה, התחילו לחפש אותו, ועד שהגיעו אליו הוא כבר לא היה בחיים. זה מה שקרה. והפרידה הקשה מאוד הייתה לא רק מאודי הפיזי, הבן, אלא גם מאודי שהלך מחייך לצבא ביום ראשון בבוקר. היה מורה אידיאולוגי. אני החלטתי, וז'ורז'ט החליטה, שאת החיים האלה רוצים להמשיך אותם. הם לא יתגדעו, הם לא ייפסקו. האור הזה לא ייפסק. הוחלט להתחיל באמת ליישם את המורשת של אודי. את אודי עצמו אנחנו לא יכולים להחזיק, אבל אנחנו יכולים לעשות את כל הדברים שאודי האמין בהם. בצורה כזאת מגבשים רוח, קודם כל רוח חזקה, שאנחנו לא נהרסים מהאבל הזה או מהפרידה הזאת, רוצים להמשיך לבנות. אנחנו יודעים שהרבה צעירים מתגייסים לצבא, כשכבר יש להם תודעה חברתית, חינוכית, מרחיקת לכת. כל זה החזיר את השמחה לבית שלנו. זה החזיר את שירת שבת. שנים אחרי שאודי נפל, לא שרנו בשבת. היום אנחנו שרים בשבת. זה בזכות החיוכים הנפלאים של צעירות וצעירים, ילדים, שהם משתתפים בפעילות הזאת בכל ירושלים. ואנחנו רוצים להמשיך בדרך הזאת. והסיבה היא פשוטה, עם ישראל צריך להיבנות בארצו. זה שחיילים נופלים וחיילות נופלות, אין לנו את הלוקסוס הזה להפסיק או להתאבל. המדינה צריכה להמשיך להיבנות, ולכן אנחנו ממשיכים לבנות אותה. כל שופר נמשך בעומקי המדרגות, מסובב הגלגל סביב